יש פה... יוסי יחכה קצת. לא, אנחנו לא נחכה, אנחנו חייבים לגמור בחמש. ארבע וחצי, אמרנו. לא, ארבע וחצי. סליחה, הם הודיעו לנו בארבע ועשרים. שלום יוסי. נעשה הצבעה. מדינה דמוקרטית. הפאנל שלנו היה צריך להתחיל בארבע, אנשים צריכים ללכת בחמש. יוסי, חמש דקות. אתם רוצים לשמוע את הפאנל הזה, או אתם רוצים שנתחיל? לא, באמת, הוא צריך ללכת. נכון, כבר שמעתם את מה שיש לנו להגיד. אז... יופי, בכל מקרה אני רוצה להודות לכל אלה שהשתתפו כאן, לכל המרצים שתרפו והכינו, ולכן שאירח אתכם. אחר צהריים טוב. אני רוצה קודם כל להודות לאנשי הפאנל הקודם על חלוקת הקשב ועל האפשרות להתחיל בפאנל. אני רוצה להתנצל על הצורה של הפלישה לאולם, אבל למרבה צערי החברים המכובדים צריכים לעזוב כאן, חלק מהם צריכים לעזוב בחמש. הפאנל הנוכחי ידבר על אינטרנט אוף תינגס, ואנחנו נשתדל במסגרת הזמן המוגבל שיש לנו לחלוק איתכם כמה תובנות מה קורה בעולם האינטרנט. עולם האינטרנט כמו שאנחנו מכירים אותו היום פועל כ-20 שנה, והוא כל הזמן בגידול ובהתחדשות, ומפתיע כל פעם מחדש בפרדיגמות החדשות שלו. כל פעם שחושבים שהגענו למצב יציב, מתפתחים דברים חדשים. נמצאים כאן לפנינו ארבעה מהאנשים הבכירים של התעשייה בארץ. מימיני הרחוק זה יושב מר ריק קפלן, שהוא מנכ"ל חברת IBM. IBM זה סטארט-אפ חדשני שעוד ידובר בו נכבדות. ריק, כמה אנשים עובדים היום ב-IBM בארץ? כמה אנשים עובדים ב-IBM בארץ? אנחנו 2,500 עובדים, מחולק בין בערך 700 בתחום של ריסרצ' המוח, עוד 700 בערך שחברות שרכשנו, ועוד 700 שעובדים בתוך השוק במחירות ושירותים. ו-IBM הקים כאן בשנים האחרונות מרכז מצוינות לסטורג' בין שאר הדברים, וכעת הם עוסקים בהקמת מרכז סייבר. רכשו כאן בשנים שהם פועלים בארץ למעלה מ-11 חברות, נכון? כן, זה נכון, 11 חברות, ובאמת לאחרונה המתמחים בתחום של סייבר, טרסטיר, רכשנו ב-2012, ואחת הנקודות שחשוב לדעת, וזה לא רק IBM, אבל IBM במיוחד, אנחנו לא רק קונים את החברות, אנחנו גודלים איתם פה בארץ. טרסטיר למשל היה בערך 150 עובדים ב-2012, היום הם מעל 300. אז זה אחד המטרות. אז זה IBM, זה היה ריק, אני מקווה שאתה מעריך את זה שקיבלת הזדמנות לתת פרסומת שאתה לא צריך לשלם בשבילה. ליד ריק יושבת הגברת, הדוקטור, החוקרת, יואל מארק, איך את... מארק, שהיא סגן נשיא בחברת יאהו, ומותר לי לספר לך רכילות, אני פגשתי את מריסה בינואר, והיא חלקה לך הרבה
מאוד קומפלימנטים. אז הגיע הזמן לבקש על ההצחר מהחברה. מה עושה יאו בארץ בשתי מילים? אז יאו בארץ זה בעצם רק על הטלנט. אתם כולכם ממש לא משתמשים ביאו, אולי רק הוותיקים שיש לכם יאו מייל. לא לדאוג, אנחנו בארץ נשפר לכם את זה. אבל כמו בהרבה חברות, הסיבה שיאו בארץ שבעצם מאמינה בטלנט, יש לנו יאו לאבס בחיפה, שזה מעבדת מחקר. גדלתי ב-IBM, במחקר של IBM, אחר כך במחקר, אבל אחר כך הלכתי, בעצם הייתי המהנדסת הראשונה בארץ של גוגל, אני די גאה בתואר הזה, למרות שאנחנו קטנים בארץ, מריסה, המנכ"לית הנוכחית שלי, הייתה המהנדסת הראשונה של גוגל בכלל, אז ככה אני מרגישה שאני באותה equivalence class כמו מריסה, רק שהיא שם ואני פה, ואחר כך הלכתי ליהו, שיהו לאבס באמת זה מחקר במובן שבעצם 70, כל העובדים שלנו 70, הם כולם graduate, כולם בוגרי תואר מתקדם, אין לנו undergrads, זאת אומרת 75% יש להם PhDs עם פרסומים, רבע, 25% יש להם תואר שני עם פרסומים, ואנחנו מצליחים לעשות ביהו מה שלא הצלחתי לעשות בכל הקריירה, גם להשפיע על החברה מפה, כאילו היינו בארצות הברית, וגם לספר על זה. אני פטפטנית גדולה, הוא יצטרך לעצור אותי, ולהיות מסוגל לספר מה שאתה עושה, זה פשוט תענוג. ומריסה מאמינה ממש במדע, היא בעצמה בוגרת סטנפורד, אז היא מאוד מאוד מעריכה, והסיבה שאנחנו בחיפה, טכניון, ברור, מדען, טכניון. This being said, כמו כולכם פה שאתם במרכז וסטארט-אפיסטים ועם הרבה מרץ, לאחרונה רכשנו 3 סטארט-אפים מאוד מוצלחים במרכז. יש לנו עכשיו New Engineering Center, פה בתל אביב, 3 סטארט-אפים, הקולגה שלי עידו יבלונקה עושה עבודה מצוינת. ורק לסיים, בין חיפה, שידעו לכם שבין חיפה לתל אביב, יש קבוצה של רק 20 איש, ממש ממש קבוצה קטנה, חצי חוקרים, חצי מהנדסים, שאנחנו בעצם ה-revenue machine של יאו. אנחנו מטפלים בעד, עושים הרבה הרבה כסף לחברה, משלמים לנו את כל המשכורת שזה מאוד כיף. וסיימתי עם הפרסומת החינם. 100%, אז תודה רבה. ועוד מילה אחת על מנכ"לית יאו, היא מאוד קשורה לארץ. היא ביקרה פה כבר 3 פעמים, וכל פעם היא הביאה איתה בין 20 ל-30 אנשים צעירים מיאו, בהתחלה מגוגל ואחר כך מיאו. על מנת שיראו ויתרשמו מה שקורה בארץ, והיא שלחה עוד מחזור של אנשים צעירים כאלה שמגיעים לארץ מתי? בעוד שבועיים, ואצלך בגראג' גיקס שאנחנו נערך ביומי. בעוד שבועיים, ומי שיש לו משהו שהוא רוצה להגיד ליהו, יואל, מה האימייל שלך, האישי? השם הפרטי, יואל, את ויימייל, @yahoo.com. וואי כמו יאו, יואל, את ויימייל. אז זה היה 2 דקות על יאו. הדובר השלישי הוא לא פחות, מייצג חברה לא פחות מרשימה. איך היא נקראת? G General Electric, ועודד מירב הוא מנהל מרכז הפיתוח, אמרתי את זה נכון? מנכ"ל משרד מרכז הפיתוח של G בארץ, וגם אנשי G מגיעים כאן לעתים מאוד קרובות. מילה אחת על G בארץ. G בארץ, בעצם הגידול, הקפיצה הגדולה מבחינת הפעילות, הפוטפרינט של G בישראל, התרחשה ב-98, כש-G Healthcare קנתה את חברת הלסינט. מאז יש לנו בישראל, וגם כן, אפרופו מה שנאמר קודם, מאז G Healthcare בישראל הכפילה את עצמה. היום יש לנו כ-400 עובדים בהלטקר, ומעבר לזה הגוף שאני מייצג הוא חלק מה-GE Global Research, זה מרכז המו"פ של הקורפרט של GE, ההדקוורטרס הוא באפסטייט ניו יורק, ויש לנו כאן נציגות, זה בהתחלה אני הייתי בן אדם יחיד, עכשיו יש לנו קבוצה שהולכת וגדלה, אנחנו עוסקים גם בשיתופי פעולה עם חברות ישראליות, שיתופים טכנולוגיים, גם בהסכמים מסחריים, פעילות של ביזנס דיבלופמנט, גם בהשקעות, יש לנו גוף של ונצ'רס, נקרא G Ventures בישראל, שעוסק בהשקעות בסטארט-אפים, יש לנו כבר 11.5 השקעות, יש לנו, ובנוסף, אנחנו גם הקמנו לאחרונה מרכז פיתוח
בתחום של סייבר סקיוריטי, כמו שהוזכר קודם, גם עבור ה... הוא ממוקם? הוא ממוקם פה מעבר לכביש, בהרצליה פיתוח, והוא עוסק אבל בסייבר סקיוריטי עבור ה-Internet of Things, רק עבור ה-Industrial Internet, מה שאנחנו קוראים. ובמסגרת ה-Shameless Promotion... רגע, ועוד משפט אחד אחרון, ואנחנו גם בשלבים מתקדמים של הקמה של מרכז פיתוח בתחום של רובוטיקה ו-Artificial Intelligence, שגם מתקשר לנושא. כן, אגב, אני רוצה להגיד לכם, ניסיתי לריק לרכב על פופולריות זולה, היות והוא מדבר במבטא אמריקאי, אמרתי לו שיגיד באנגלית שהם מאוד מרוצים מההשקעה שלהם בארץ, וזה הדבר הכי טוב שקרה להם, והוא היה זוכה למחיאות כפיים סוערות. הוא לא אמר את זה, אבל הוא מתכוון לזה, אז יאללה, תיתנו לו. אתה רואה, ריק, מה שאתה לא עושה, אנחנו עושים בשבילך. יפה מאוד, יפה. אבל זה באמת כיף לראות את GE ו-IBM עם יאו וחברות אחרות באות לפה ורק גדלות ומתעצמות. אחרון אחרון חביב זה סטארט-אפית צעיר, מתחיל בראשית... מתחיל כל שבוע מחדש. מתחיל כל שבוע מחדש. בראשית דרכו קוראים לו דוב מורן. אולי... שמעתם על האקזיט שלו, מה הייתה החברה לטובת אלה ש... מי לא מכיר את דוב מורן שירים יד? כולם מכירים אותך. מי מכיר את דוב מורן שירים יד? אז יש כאן בעיה מתמטית מעניינת. איזה 40% מכירים אותך? אין אף אחד שלא מכיר אותך. איך זה מסתדר מבחינה מתמטית? הסלוט הזה בין המרצים, כמו מישהו קודם הזכיר שתמיד רואים אותו. 70% מכירו אותי טוב. כן. זה כמו ההוא שאמר שהוא לא יכול לעשות עסקים, שאלו אותו למה, הוא אמר 50% לא עושים איתי עסקים כי הם לא מכירים אותי, ו-50% לא עושים כי הם כן מכירים אותי. טוב, אז דוב מורן, מה האקזיט המפורסם של בלו? לא, סיכנו שאתה שואל אותי, מה אני עושה? מה אתה עושה לו? אבל בוא נגיד מילה על דיסקונקי. דוב מורן המציא ופיתח מוצר שלכל אחד יש ממנו לפחות אחד בבית, אם לא יותר, וזה הדיסקונקי, אותו דבר שאתם דוחפים למחשב בשביל להוריד אליו פיילים וכן הלאה. הוא היה הראשון בעולם שייצר את זה, הקים את חברת M-Systems, מכר אותה ב-1.6 מיליארד דולר לחברת סנדיסק, טעות קשה, שמכרת. במחיר הזה, טוב, מה לעשות, תשמע, כל אחד עושה טעויות. ומה אתה עושה כעת, בזריזות? אז אני חקלאי. אני חקלאי, קניתי נחלה בירקונה, אני מגדל עצי, רגע, פומיות. עצי סטארט-אפ אתה מגדל. וגם עצי סטארט-אפ, בדיוק כך, ואני מגדל אותם באסיל הקטן, כזה גודל. טוב, אז זו הייתה הפתיחה שפחות או יותר גזלה רבע מהזמן שהוקדש לפאנל הזה. אני כאן מבקש מכל אחד מהחברים הנכבדים לחלוק איתנו בצורה מרוכזת את המחשבות שלו לגבי האינטרנט של הדברים. וריק, אולי אתה תגיד במילה אחת על מה אנחנו בכלל מדברים, מה זה האינטרנט של הדברים. אז זה באמת נושא שאני יכול לדבר הרבה זמן. זה בערך שליש של חברת IBM היום, זה בתחום הזה. זה שליש, זה אומר מ-92 ביליון דולר, בערך שליש מזה בא מהתחום של ה-Internet of Things, מעל 30 ביליון דולר של ההכנסה של החברה. התחלנו עם זה עם נושא של Smarter Planet, וזה השימוש של דאטה בתחום של תנועה, Smarter Grids, הבריאות, הניהול של שימוש של מים וכו'. אבל אנחנו רואים משהו שקורה היום, שהבסיס של הגידול הענקית של העניין של ה-Internet of Things זה ה-convergence של ה-data. זה בעצם, אנחנו קוראים לזה הנפט של העתיד, cloud, כי זה נותן לך את הגמישות לגישה לכל הדאטה הזה, והשלישי, the methods of engagement, זה mobile, social וכולי, שאתה יכול בתור חברה להגיע ללקוחות שלך, או בתור חברה להגיע לעובדים שלך, אז data, cloud ו-engagement, שלושת הדברים, זה הדלק של הגידול של הנושא של ה-Internet of Things. היום
אנשים אומרים שיש בערך 9 ביליון interconnected devices בעולם. והגידול שאנחנו מצפים בשנים הבאות זה להגיע למאות ביליונים של סנסורים בתוך מכוניות, בתוך המקרר שלך, הפיטביט שאתה לובש, כל הדברים האלה הם חלק של ה-Internet of Things, וכל אחד אחד שולח דאטה. ומה העניין הגדול, הכסף שאתה מוציא מהנפט הזה, זה ה-insight, insight לבריאות של הבן אדם, לתנועה ובעיה, האהבה של התנועה, או איך השימוש היותר יעיל של האנרגיה בעולם וכו'. אבל מה שאנחנו מוצאים, 90% מהדאטה לא בשימוש. אז מכל ה-9 ביליון devices שנותנים לנו הבסיס לאינסייט, 90% מזה עוד לא בשימוש. אז אנחנו ממש רק בקצה של העניין, והנקודה של ה-Internet of Things זה ה-digitization של כל האינפורמציה הזאת שיכול להיות בשימוש. ואני אתן, היה לי מלא use cases, אבל יש אחד שאני רוצה לתת לכם, זה עניין של הבריאות שלנו. והרופאים אומרים שבן אדם במשך החיים שלו מוציא באינפורמציה שאנחנו רוצים לדעת על הבריאות שלנו בערך 1,100 טראבייט של דאטה. בין ה-1,100 טראבייט של דאטה, רק חצי טראבייט זה בא מאינפורמציה קליניקל, מה שהרופא יודע עליך. זה אומר שהרוב שיכול להשפיע על הבריאות שלנו, ויש איזה עוד 6 טראבייט שבא מדאטה על ג'ינומיקס, אבל השואה מ-1,100 אינפורמציה על כל הבהייביור שלנו, סוציו-אקונומיקס, אינבירמנטל, כל הדברים האלה שמשפיעים על הבריאות שלנו, לא תופסים את זה היום, לא מכניסים את זה לאינפורמציה שיש מול הרופא, להמליץ לנו על הבריאות שלנו. אז ב-IBM הקימו קבוצה, קוראים להם ה-Watson Healthcare Unit. Watson זה מחשב קוגניטיבי, שאני יכול לדבר על זה עוד שעה וחצי. אם מישהו מעוניין בזה, אני בכיף אספר על מה זה Watson. אבל זה נותן לנו אינסייט על הדאטה, על הבריאות שלנו, וזה באמת יהיה ההתקדמות האדירה בתחום. תודה רבה ריק בשלב זה. רק להאיר עיניים, ריק דיבר על 9 מיליארד דברים מחוברים, זה המחשבים האישיים שלכם, זה הטלפונים שלכם. רוב הדברים האלה עדיין היום, אבל הנתח של זה הולך ויורד, זה בן אדם שמתקשר עם סרבר, עם מכונה. אינטרנט אוף תינגס זה דברים שהתקשרו אחד עם השני באופן אוטונומי. דוגמה פופולרית לאינטרנט אוף תינגס שכל אחד מכיר אותו זה תוכנת וייז, שהיא באופן אוטונומי בלי קשר למפעיל, בלי קשר לבן אדם, מחברת את התנועה של המכונית שלך באמצעות הטלפון שמשמש בתור התווך המקשר עם הסרברים, וקורא הקסם, והאינפורמציה אחר כך עומדת לרשות המשתמש. אותו דבר יהיה בבריאות, כמו שהוא אמר, אותו דבר אנחנו נשמע תקף מעודד, יהיה בתחומים יותר מעניינים. עודד, אתה רוצה לדבר איתנו קצת מה קורה בעולם התעשייתי, בעולם של התשתיות? אז אכן, אנחנו גם מסכימים, כמו ששמעתם, שבעצם הדבר הגדול הבא זה ה-Internet of Things, גם מבחינת כמות וגם מספר ה-Nodes, כן? וגם מבחינת כמות הדאטה שמצטברת היא בעולם התעשייתי, ב-Internet of Things תהיה אדירה, הרבה יותר ממה שאנחנו מכירים היום. וב-GE זיהו את זה לפני 4 שנים בערך. GE, להבדיל מ-IBM, זה לא חברה של סופטוור. וזה קצת מוזר בשביל חברה שבמשך 130 או 125 שנים מייצרת ברזלים,
שזה קטרים וטורבינות גז ומכשירי MRI וכן הלאה, מה פתאום אנחנו נכנסים עכשיו לעולם הזה של הסופטוור, מה שאנחנו קוראים ה-industrial internet. והתשובה היא ששם, זה כמו שאומרים, למה אנשים שודדים בנקים? כי שם הכסף. אז גם ב-GE זיהו ששם העתיד, בדאטה, כמו שאומר, בדאטה אנליטיקס, ואיך מתרגמים דאטה או ביג דאטה לכסף. יש שלושה כיוונים בתחום התעשייתי ש-GE מסתכלת עליהם. אחד, זה מחשוב או דיגיטציה של הייצור. המניפקטורינג, מה שבג'י קוראים brilliant factory. לא אכנס לזה עכשיו, מי שמתעניין, אני אשמח לספר יותר. אבל זה מהפכה בעולם של הייצור. זה משהו שמשנה את הגיאופוליטיקה. לפני 20 שנה הייצור הלך למדינות עולם שלישי, כי שם היה כוח עבודה זול. עכשיו הוא חוזר חזרה לעולם המערבי, כי זה מבוסס על רובוטים, זה מבוסס על מדפסות תלת-ממדיות, זה מבוסס על מחשבים, על סנסורים. הכל דיגיטלי, אין יותר יתרון לעשות את זה באפריקה או באסיה. זה המהפכה הראשונה. הדבר השני שאפשר לעשות על ידי זה שאוספים דאטה מאלפי סנסורים שיש במנועי מטוסים ובקטרים ובטורבינות גז, ומנתחים את ואוגרים את הדאטה הזאת ומנתחים אותה, זה לשפר את האפישנסי. ואם משפרים אפישנסי של מנוע מטוס באחוז אחד, זאת אומרת למשל את צריכת הדלק, המשמעות היא טריליוני דולרים, מיידית, בלי שום, בלי להתאמץ יותר מדי. זאת אומרת זה רק ניתוח חכם של דאטה. איך לתפעל את המנוע של המטוס טיפה יותר טוב בגובה מסוים, בטמפרטורה מסוימת, בלחץ, האם מנוע של מטוס שטס מעל אסיה או מעל האוקיינוס, אפשר אולי לעשות איזה adjustments, חיסכון של אחוז אחד בצריכת הדלק של מנועי מטוסים, יש לזה אפקט אדיר. והדבר השלישי שאפשר לעשות עם Industrial Internet of Things, זה לעשות אופטימיזציה של maintenance. שוב, אני אשתמש בדוגמה של מנוע של מטוס. היום נגיד עושים טיפול מונע למנוע של מטוס, כל 100 שעות נניח. אבל זה אידיוטי. מטוס שטס מעל המדבר ומתמלא בחול, והחול שוחק את הלהבים, צריך לעשות לו טיפול הרבה יותר תכוף מאשר מטוס שטס מעל האוקיינוס. אני סתם נותן דוגמה. אם מטפלים במנוע של מטוס בזמן, זה זול מאוד. אם מנוע של מטוס מתקלקל בסוף העולם וצריך להטיס לשם צוותים וחלקי חילוף ולהוציא את המטוס מהשירות, זה הון תועפות. אז על ידי איסוף וניתוח של דאטה, הרבה מאוד סנסורים והפעלה של אלגוריתמים חכמים של דאטה אנליטיקס, אפשר לעשות אופטימיזציה של מה שאנחנו קוראים maintenance של devices שאנחנו מוכרים. שלושת הדברים האלה יהפכו את GE לחברה של software ו-hardware. ורוב הרווח, לא רוב המחירות, אבל רוב הרווח של GE בא משירות. לא ממחירה של ברזלים יותר, משירות. אם אנחנו נדע לעשות, לסחוט, לשפר, לעשות אופטימיזציה של החוזה שירות שלנו, אנחנו נהיה הרבה יותר עשירים. טוב, תודה רבה בשלב הזה. ניגש כעת לדוב. דוב, ממתי אתה מכיר את הנושא של אינטרנט אוף תינגס? הוא אמר לי לשאול אותו את השאלה, עכשיו נדע למה. אז הסיפור שכולם מתייחסים לאינטרנט אוף תינגס בתור הדבר החדש, האמת היא שרובכם לא נולדתם אז, אני יודע, אבל בשנת 2000 היה דבר שיקרא אינטרנט אקססוריז, וזה היה בום מטורף גדול, וכל חברה, כמו שעכשיו זה קורה בסייבר אגב, כל חברה שאמרה אני אינטרנט אקססוריז, מנפיקה ב-25 מיליון דולר עוד לפני שהם מצאו את הצוות, כן? ועולה בבורסה בגרפים שהזווית שלהם מעל 60 מעלות, וזה היה נראה כאילו וואו, זה מה שהולך לכבוש את העולם, הכל נפלא ויפה וטוב, אבל כמו שקורה המון פעמים בטכנולוגיה, זה היה ahead of time, זה נעלם, שכח
די נכחד, כמעט נכחד, וחזר חזרה בשם החדש של אינטרנט אוף תינגס. אז זה, סך הכל, זה דבר שקורה, הוא מדהים, הוא נפלא. איפה הדבר הגדול כאן? מה השתנה? אז קודם כל, הדבר הכי בסיסי שהשתנה... טוב, יש לי לך שאלה. מה השתנה? מה שלא השתנה, אגב, זה יוסי ורדי, ואני מכיר אותו כבר 30 שנה, הוא אותו אחד, כן? ואני אוהב אותו כמו שאלתי אותו אז. יאללה, יאללה. אז קודם כל המחיר, המחיר פתאום של לעשות אינטרנט אוף תינגס, לעשות את הצ'יפ הזה של הקישוריות, זה עשרות סנטים. מה יש בכזה צ'יפ? תגיד לנו ככה. כלום, יש בזה אורך עם בלוטוס, עם בטריה ואנטנה, וזה כלום, זה הכל בגודל הזה. זה משדר שלם עם פרוטוקול, עם דבר. כמה זה היה לעשות כזאת מערכת לפני 30 שנה? לפני 30 שנה זה הייתה מערכת שעולה 30 אלף דולר. כמה זה עולה היום? זה אדירה, אין ספק, כמובן. אני עוד זוכר, יש לי את הזיכרון, אני באמת זקן, יש לי את הזיכרון של המודם 2400 ביט פרסל, 2400 ביט פרסל, זה נראה קופסה בגודל של השולחן הזה, ואני זוכר, יש לי את הזיכרון של יהודה זיספל, סוחב את המודם 2400 החדש שהזמנו לחיל הים, מושך את זה, אני אומר לו, יהודה, תן לי לעזור לך, אבל לא, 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 אתה הלקוח, אני אס... ככה זה יהודה זיספל, כן? אבל ככה נראה מודם 2400 ביט פרסל, זה אתם יודעים לשפות ההספאי שלו עם הטראביט שנדברים עליהם ומה שזה לא יהיה, זה הדברים, אז הטכנולוגיה משתפרת, המחירים יודעים, הווילביליטי קיים, מה שהכי גדול ונפלא זה הרעיונות, כי אם פעם דיברו על טכנולוגיה, עכשיו אפשר לדבר על יישומים, ומה עושים עם הטכנולוגיה, ואני חושב שאנחנו הולכים לפני מהפכה המדהימה בעולם, שבו באמת כל דבר שעולה בדעתכם, וגם מה שלא עולה בדעתכם, הולך להיות מקושר, מחובר, מבוקר, עם אנליזות חכמות. כן, אני ביקשתי מדוב לתאר את הקומפוננטה הזאת, כי להבין מה המהפכה הגדולה שקרה, מערכות שעלו 20-30 אלף דולר, GPS, משבר מקלט, שפעם אונייה, היה יכול להיות שיהיה לה אחד בשביל לתקשר עם החוף, היום אתה יכול לשים את זה על פקק של בקבוק, וכשאתה פותח את הבקבוק, היצרן מקבל הודעה שהוא צריך לייצר בקבוק חדש, והסופרמרקט מקבל הודעה שהוא צריך להזמין אותו, וכל הדברים האלה הפכו למשהו שהוא ממש גם קטן, גם זול וגם... מאוד המוני, וכל, אולי רק עוד מספר אחד לסבר את האוזן, אני ראיינתי את הנשיא של אייקן, אייקן זה הגוף שנותן את שמות הדומיין, כן, את ה-www, IBC, CO, IL. שאלתי אותו כמה שמות הם הוציאו ממתי שאייקן התחילה לפעול עד היום, 3.3 מיליארד שמות, לא כולם בשימוש, הרוב לא בשימוש, אבל בשביל סדר גודל, 3.3 מיליארד דומיינים. שאלתי אותו כמה תצטרכו כתובות שהן יהיו מספריות, הן לא יהיו אותיות בשביל האינטרנט אוף תינגס, הוא אמר בין 100 ל-150 פעם, זאת אומרת אנחנו מדברים כאן על משהו שיהיה בערך בכמות של 500 מיליארד דברים, תחשבו איזה הזדמנויות זה יוצר, איזה מסה זה יוצר, ובעיקר, יואל, איזה כמות אדירה של זבל זה יוצר, איך נשתלט על הזבל? תודה, יוסי. אז בהחלט, אני פה מייצגת בעצם את יאו, אבל אני מייצגת את עצמי כחוקרת. חוקרת זבל. חוקרת זבל, תודה, זה ממש יפה. זבל דיגיטלי. אבסולוטלי. ופה, אז הדבר הראשון, יש עיתונאים פה, דרך אגב? אז חבר'ה, אל תחשבו, יאו לא באינטרנט אוף תינגס, אנחנו באינטרנט. והחבר'ה האלה המכובדים בעצם מייצחים המון המון דאטה, וכמו שיוסי קורא לזה, בדאטה הזה הרבה לא משתמשים, ריק אמר את זה, אבל המון זה זבל, אבל מה זה זבל? חבל על הזמן, ממש זבל. והבעיה שלנו שבעצם אנחנו בדי רוצים להשתמש בזה. אז הקריירה שלי הייתה בסרצ' ועכשיו אני הייתי בגוגל, אחר כך הייתי ב-IBM, התחלתי ב-IBM, אחר כך גוגל, עכשיו יאו, ויאו הוא גייד. ממש התפקיד של המישן של יאו כחברה, אנחנו גייד לאינטרנט. עכשיו, אנחנו רוצים את הסיגנלים האלה,
זה לא רק כדי לעשות כסף, כמו שאתה צודק, עודד, לשפר את השירותים, לחסוך כסף, אבל גם כן בשביל המשתמש, כמו שרק אתה אמרת, לבריאות זה קריטי. איך זה שהיום לא משתמשים בכל הדאטה הזה כדי לשפר את הבריאות, זה קריטי. אנחנו חייבים את זה עכשיו. הבעיה שמייצרים המון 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 זבל, ואנחנו בצד של האינטרנט, אנשים שמנתחים ביג דאטה, שעושים, בונים עליו חיפוש, משתמשים בטכנולוגיות חדשות של דאטה מיינינג, של משין לרנינג, קשה לנו להתמודד עם הזבל, והצורה בעצם היום להתמודד עם כל הדאטה הזה, בלי לצחוק על הזבל, יש המון המון דאטה, ולהבדיל בין הדבר ה-valuable, הדבר האיכותי, לכל ה-noise הוא מאוד מאוד קשה. אז מבזבזים המון המון כסף לאחסן את כל הדאטה, ובזה יש רק מעט שהוא מועיל, ואתה לא מיד יודע מה מועיל. עכשיו, הטכנולוגיה שבמחקר, ב-state of the art עכשיו, משתמשים בה כדי לסנן בנדבר, הזבל הזה, תפסתי את הזבל שלך. לא, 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 תגידי שמזבל עושים קומפוסט ומקומפוסט עושים דשן. אז צריך לחפש בזבל, והטכנולוגיה שמשתמשים בה זה משין לרנינג. עכשיו, פה יש סטודנטים? כמה סטודנטים יש פה? יאללה, סטודנטים, אנחנו ב-IDC. חבר'ה, שמעתם על משין לרנינג? יודעים מה זה? למידה חישובית? שמעתם על המושג? אז בואו אני אתן לכם, זה הדבר הביג היט. זה תחום שהוא בעצם מוצא לפני כ-20 פלוס שנה, אבל רעיון הוא מאוד אינטואיטיבי. בעולם האידיאלי, נגיד מנוי חיפוש, שאני מגיע מהתחום הזה, אנחנו רוצים למצוא, אתם תחשבו לי לתת, כי אנחנו במכללה פה, באוניברסיטה, אני רוצה ללמד אתכם מיני שיעור, שלפחות תצאו מזה ותבינו מה זה משין לרנינג, בסדר? אני קיבלתי את המנדט, אני יכולה לספר לכם מה זה? יאללה, תלמדו מה זה משין לרנינג. אז זה משהו שאתם חייבים ללמוד, מפני שזה בעצם המהפכה הגדולה בביג דאטה. בעולם כמו מנוע חיפוש, שאתם כולכם משתמשים בה, בעיקר בגוגל בארץ, אבל נגיד בשאר העולם יש גם כן בינג וגם כן יאו וגם כן ביידו וגם כן יאנדקס, אבל מה שעושים, מנסים להשוות בין שאילתה למסמכים, והם עושים את זה בצורה אלגוריתמית. פשוט בונים, זה ממש מתמטי, בונים איזושהי פונקציה של סימילריות, של דמיון בין השאילתה למסמך, ובונים וקטור ספייס מודל, זה מאוד אלגנטי. מתמטיקה, אלגוריתמים. אם אתם לא יודעים מה זה אלגוריתם, אלגוריתם זה מתכון. אומרים לכם סטפ בי סטפ מה לעשות. עכשיו, כשיש הרבה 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 דאטה, אנחנו אפילו לא יודעים במה להשתמש. תתארו לעצמכם מתכון שאתם לא יודעים מה להשתמש בו. אז הרעיון של משין לרנינג זה בעצם לתת למכונה לנחש מה המתכון. ואיך עושים את זה בצורה מאוד מאוד פשוטה, אני אעשה ממש סימפליפיקציה, אבל אתם תבינו את העיקרון. אנחנו מנחשים שבעצם יש דברים שמראש יש לנו דוגמאות חיוביות ושליליות לדבר שאנחנו רוצים למצוא. נגיד, רוצים לדעת, נגיד, במייל שלכם, אם המייל הוא ספאם או לא ספאם. ואין פתרון אידיאלי. תחפשו את המילה הזו והמילה הזו, ואולי זה בא מהסנדר הזה. אי אפשר לנסות הכל. אז איך עושים? לוקחים כל מיני מיילים, אומרים הנה התכונות שלהם, ונותנים דוגמאות חיוביות של ספאם, ודוגמאות שליליות של לא ספאם. ועכשיו זה מודל מתמטי שהולך להגיד, אנחנו הולכים למפות את זה באיזשהו ממד ממש רב-ממדי, אני הבאתי אתכם עם הוקטור פה, לא, עוד לא, ובעצם אני אעשה פלוט ככה שהנה הדוגמאות בממד הזה לכל תכונה של המייל, זה נגיד ממד באיזשהו ביג ביג ספייס, הנה דוגמאות חיוביות, הנה דוגמאות שליליות, ועכשיו אני מנסה למצוא את ההייפר פלן, סליחה, זה קצת מתמטיקה, נגיד את הקו, אם היינו בדו-ממד, שמבדיל בין הטוב לרע, ותחפשו את הדבר הזה בין השלילי והחיובי. ברגע שאתם עושים את זה ולומדים, זה הטריינינג סטייג', בא מייל חדש, מנתחים אותו, שמים אותו בספוט הזה, ואז רואים איפה הוא נופל, בצד הטוב או בצד הרע. ואם לא טעינו, אנחנו נדע אם זה ספאם או לא ספאם, אוקיי? אז ברור, הבאתי אתכם? לא? יפה לסטודנטים, כל הכבוד. אז זה מאוד פשוט, אבל תאמינו לי, עכשיו תעשו את זה על כל דבר, על פרסומות, על בריאות, וואטסון משתמש במשין לרנינג. אנחנו משתמשים בטכניקות שמבוססות על אותו דבר. הבעיה שאנחנו לא מתחילים, לא מנסים להבין מראש מה הן התכונות החשובות,
זורקים הכל, ובמקום לתת את העשר התכונות שהן חשובות, נותנים מיליון, מי שלא יודעים מראש. ואז יש כל כך הרבה זבל שאנחנו לא מתמודדים עם זה. והמדענים, הדור הבא שאני מקווה לראות פה, יש סטודנטים במדעי המחשב פה? יש, go for it guys. חבר'ה, הסכנה בשבילכם, תלכו על machine learning, אבל הסכנה זה להיות עצלן. אתה תגיד, אני לא הולך להבין את הדומיין, האם אני מבריאות, האם אני במנוע, ולזהות את התכונות החשובות, אלא אני לא הולך לזרוק הכל איזשהו black box שהוא יחליט לבד. אז מה, המסר שלי, כדי לסיים, זה טיפה ארוך, סליחה על השיעור, אין מה לעשות, זה שיעור. לא, אנחנו כולנו מתים על המבטא הצרפתי שלך. אחרי 20 שנה, לא חשוב מה את אומרת. אחרי 20 שנה. אבל יש מבחן בסוף, חבר'ה. הרעיון בעצם, תחשבו על זה, אנחנו נקבל המון המון סיגנלים. יש לכם אחלה טכנולוגיה מאוד עתידנית של machine learning, אבל לא לשכוח להיות חכם. תאמינו את הדומיין, אם לא, בעצם לא נעשה שום דבר ב-Internet of Things, מפני שיהיה לכם black box שיגדלו, יגדלו, יגדלו, ולא תוציא שום דבר מהזבל הזה. וסיימתי. תודה רבה. ריק, החברה שלך הייתה אחת החלוצות בנושא שהוא נגזרת, אני חושב, של Internet of Things, והוא תופס הרבה בולטות בעולם, וזה Smart Cities. אתה רוצה קצת לספר לנו מה זה Smart Cities, ואיך זה קשור אז אני חושב שהדוגמה הקלאסית זה עבודה שאנחנו עושים היום בברזיל, לעזור להם קודם להתכונן ל-World Cup ועכשיו לאולימפיאדה, זה לקחת את כל האינפורמציה של העיר, ומה שאתה לומד, שדברים שקורים בתוך העיר, נראה לך בהתחלה שאין קשר אחד לשני, עד שאתה יכול להגיע למצב שבגלל זה קורה פה, וזה קורה פה, אנחנו יכולים לצפף שיהיה לנו בעיה פה. ויש לנו control center ענק, גם לעזור להם במקרה של שינוי במזג אוויר, שיכול לגרום משהו רציני, שיכול לגרום הרבה נזק לעיר, לצפה הרבה מראש שמשהו עומד לקרוא, וכולם עובדים ביחד, המשטרה וכל הצד הבריאות וכולי, להתכונן לאבנט. וזה דוגמה קלאסית של השימוש של דאטה בתוך עיר, ולשפר את כל המצב של הקונטרולס והשימוש של המשאבים של העיר. ריק על הכיפק. זה לא כמו צרפתי, אני מצטער. צרפתי זה הרבה יותר חינני, אבל נסתפק במה שיש, ריק. עודד, יש אליך שאלה, אולי אתה יכול לתת לנו דוגמה על סמארט סיטי גם כן? למשל, יש לג'י-אי חטיבה שנקראת לייטינג, ג'י לייטינג, שכבר 100 שנים, אני חושב מהימים של אדיסון עושים לייטבלבס. מתי, סליחה רק רגע, מתי אדיסון הראה לראשונה את התאורה החשמלית, עודד, בתור עובד ג'י-אי? זה היה בתחילת המאה ה-20, את התאריך המדעי. זה היה ב-25 לדצמבר 1878. הוא העיר את המעבדה שלו במנלו פארק, ו-25,000 איש נסעו מניו יורק למנלו פארק ברכבת בשביל לראות את הפלא הזה שהיום ליבנו גס, אנחנו נכנסים לפה ובכלל לא שמים לב לדבר הנפלא הזה שנקרא תאורה חשמלית. אוקיי, אז באמת ליבנו גס וזה כבר לא... זה מה שענתיק הדבר הזה. זה כבר לא תאורה, זה כבר לא פלא. היום הרוב זה כבר, רוב התאורה הופכת להיות מבוססת על LEDs, ש... אז הלייפטיים הוא מאוד מאוד ארוך, ומזה קשה לעשות כסף. אז ג'י לייטינג הופכת להיות הרבה יותר חברה של אינטרנט אוף טינגס, ואיפה שיש כבר במיוניסיפליטיז, בערים, יש כבר עמודי תאורה. אז הרעיון הוא במקום להשתמש בעמוד, ויש להם כבר חיבור לחשמל, ויש את העמוד הפיזי, ויש כבר את המקור אור, אז במקום להשתמש בזה רק בתור מקור אור, בוא נשים לזה נגיד מצלמה, או סנסורים אחרים של מזג אוויר.
וירוס קרקע. ואפשר בפת אחת לאסוף כמויות אדירות של אינפורמציה לגבי מזג אוויר, לגבי חנייה, לגבי טראפיק, אתה הזכרת ווייז, לגבי סקיוריטי, פוליס, כל הדברים האלה אפשר בבת אחת לחבר, וכל אחד הופך לסנסור בפני עצמו, וכל הביג דאטה הזה ביחד הופך להיות מקור של אינפורמציה. אתם עובדים על זה? כן, נדמה לי, אם אני לא טועה, יש שני מקומות בסן דייגו ובג'קסון, ונדמה לי בארצות הברית כבר פיילוט. טוב, יש לנו כאן כמה סטודנטים למדעי המחשב בקהל, בוודאי חלק מהם רוצים להיות סטארט-אפיסטים. מה אתה יכול להציע להם בתחום האינטרנט אוף תינגס שילכו לעשות? הדבר שאני יכול להציע להם זה שישארו למצגת שלי, אוקיי? סליחה, אנחנו נקנח את הדיון הזה בשתי מצגות, גם של עודד וגם של דוב, אבל בית הראשונה. הדבר השני, אל תכעסו עליי, יקיריי, אבל אינטרנט אוף תינגס אל תלכו לעשות בחברות הגדולות, לכו לקטנות, לכו לאיפה שיש אינוביישן שלמתי, לאיפה שלא חושבים על המובן מאליו שכולם מדברים עליו, אלא לדברים שמעבר לאופק, ואם יש לכם את הגאץ, תקימו חברות, תתפוצצו, תעיזו. הצרה שכל האנשים האלה מנומסים, אתה יודע, אני במקומם הייתי עונה לך על העניין הזה של האינוביישן אמיתי. נראה לי קצת... נכון, בוא. יואל, בואי תכניסי לו בחזרה. חבר'ה, עם אודיו רספקט, אינוביישן אמיתי, בסדר, זה חמוד, הם משחקים, אבל... ואתם קונים את הקטנים האלה, אל תשכחי. אבל אם אתם רוצים לעשות את זה, תלכו, תשחקו, אבל אם אתם רוצים ממש ללמוד ולהתפתח, והכי חשוב שאמא שלכם תהיה גאה, תלכו לעשות דוקטורט, חבר'ה, באמת. אז מה שיואל מציע, לא חברה קטנה, לא חברה גדולה, אלא קריירה אקדמית. לא בהכרח, דוקטורט, אמא מאושרת, היא חושבת שאתם רופאים, בעצם אתם רק דוקטור, אבל אחר כך סאטר, אין בעיה. אני כבר סיפרתי את זה הרבה פעמים, יואל, אני רציתי להרשים את האמא שלי ועשיתי דוקטורט, ואח שלי בא ואמר לה, את רואה שהוא לא אידיוט, הוא עשה דוקטורט, אז היא הסתכלה לה ואמרה לו, כל הבני דודים עושים דוקטורט ואחר כך הולכים למחקר ופיתוח, הוא לא עושה מחקר ופיתוח, הוא לא דוקטור, הוא דוקטור קאקר. זה מה שהיא אמרה. דוב, זה ההצעה שאתה יכול לתת? לא, לא, אני שומר את ה... רוצה שהחבר'ה, כשכל השאר עוזבים, עם עכשיו 5, שלא ישלחו איתכם, אז אני רוצה לפתות אותם להישאר פה את ההצעה שלי. אז אנחנו בשלב הזה, אנחנו נעשה כאן נקודה פסיק, ואנחנו נעבור לחלק השני של הפאנל הזה, שימשך עוד כ-20 דקות, ובוא עודד ודוב, יציגו לנו שתי מצגות בתחום האינטרנט אוף תינגס. דוב יתחיל, עודד יתחיל, ואחריו דוב. אני רוצה להודות ליואל ולריק על התרומה שלהם ולקהל על ההקשבה. אל תלכו, הייתה רק מגיע. ואנחנו כן, חבר'ה, אם אתם רוצים... מחיאות הכפיים היו ככה ככה, אתם לא יכולים להשתדל קצת יותר בכל...